אדם שעובר כאבים, והוא עובד עם הכאבים שלו, עובד איתם. מה שזה עושה, זה מביא לו לב רגיש לזולת. חיבור לזולת. הכלת הזולת. אהבת הזולת. אדם שעובר כאב, עבר כאב. אז כשאתה מספר לו, אתה יודע, פלוני עבר תאונת דרכים, והוא גם עבר תאונת דרכים, אז הוא אומר, יואו, אני יודע מה זה, יואו, מסכן. וואי, וואי, וואי. אתה לא יודע מה זה, נו, עזוב, אני יודע, עברתי את זה. כאב לא. הוא עבר תקופה קשה בפרנסה, ומספרים לו שפלוני עבר גם כן קושי. הוא מבין אותו, הוא מרגיש אותו, כי הוא היה שם. אומר דוד המלך בתהילים, השם מה רבו צריי, רבים קמים עליי. אומר רב אהרון רטה וגם רב נחמן מברסלב מסביר ככה. מה זה השם מה רבו צריי, רבים קמים עליי? אומר דוד המלך, השם, כמה צרות הבאת לי בחיים? מה רבו צריי? אין סוף צרות. אבל אני יודע למה הבאת לי כל כך הרבה צרות. רבים קמים עליי, כדי שהרבה נשמות יוכלו להישען עליי. אדם שעובר כאבים, כן, כשהיו באים לדוד המלך, כן, מה קורה? מה איתך? מה שלומך? כבוד הרב, אמא שלי נפטרה. מה, התייתמת? יואו, בוא, אתה לא יודע, אני איתך. גם לי זה קרה. היה בא מישהו לדוד המלך, הרב, כן, מה קרה? כל החברים שלי עזבו אותי, אני נשארתי לבד בעולם. אומר לו דוד, תרציני? גם אני ככה. מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי. כבוד הרב, ההורים שלי זרקו אותי מהבית. תרציני? וואי, אני מה זה מבין אותך? גם אני עברתי את זה. מה אתה? כן. כי אבי ואמי עזבוני. מה, לא קראת את זה? כי אבי ואמי עזבוני. כל כאב שיש לבן אדם, דוד המלך עבר אותו. מה רבו צריי? רבים קמים עליי. אבל בן אדם שלא עבר עליו כאבים, ואתה מספר לו, שמעת? מה יש? ההוא, אשתו קיבלה את המחלה. מגיע לה. מגיע לה. אפשר לחשוב מי. שמעת? הבן שלה הוא הלך בתאונת דרכים. פחות אחד, תהיה בריא, פחות אחד. אתה אומר לו, יו אלוקים, מה זה? מה זה התגובות האלה? הוא לא מבין אותו, הוא לא מבין. אין לו את הרגש הזה, מה זה? מה זה הדברים האלה? אין לו, כי הוא לא שם, הוא לא חווה את זה. או שהוא לא עבד עם זה.